תחזיק רגע את המצלמה, אני אמשיך לגזור. די, ססי, בו. כולם מבשלים, כולם עסוקים. אני הולכת להכין כנאפה, ערב טוב. בא לילדים כנאפה, אז החלטתי ככה לשתף. נחכה טיפה שיעלו צופים. 30. עוד קצת. בינתיים אני אגזור, אני אחסוך את הזמן של הלייב. אני אגזור את השערות. נראה לי זה מספיק. יופי. אני הולכת להכין הערב כנאפה, ממש בכמה דקות של עבודה. יש לי פה ככה, חופן של שערות כדאיף, חשוב שהן יהיו טריות. למרות שיש גם היום בסופרים, אני קונה את זה משווקים, פעם אחרונה קניתי מנצרת, נדמה לי, נכון? מעכו, נכון? יש לי פה מי ורדים, תמצית מי ורדים, וטיפה של, יש צבע, הסירופ של הכנאפה הוא בצבע כתום, אפשר לעשות את זה גם בלי, שימו לב לצבע של הרוטב, זה הרוטב. לפני שאני מתחילה את הכנאפה, אני שמה שלושת רבעי כוס סוכר, סליחה, מים, וחצי כוס סוכר. וממש טיפה, טיפה, טיפה מהצבע הזה. תקנו את הצבע הזה משווקים, תבקשו צבע מיוחד לכנאפה. ערב טוב לכולם, ערב טוב יקרות, ערב טוב אלופות. אז בואו נתחיל. הילדים פה חמים על כנאפה. יש לי פה, חשוב להכין, חשוב לקנות, הגבינה מאוד מאוד משמעותית בכנאפה. לכן חשוב לקנות גבינה מאוד מיוחדת לכנאפה, או פשוט להכין בבית. הגבינת ברניזה של צאן, חשוב מאוד להשתמש, היא לא מלוכה, היא נטולת טעם. היא פשוט נטולת טעם. לקנות גבינה בלי מלח ובלי שום דבר. יופי. יש לי פה חופן של שערות כדאיף. אין לי מושג מה המשקל, אבל פשוט, בוא נגיד יד וחצי שלכם לגזור, לגזור. חשוב מאוד לגזור את השערות של הכנאפה. הן צריכות להיות דקות, תסתכלו, קצרות, ממש קצרות. פשוט לגזור את זה עם מספריים בצורה כזו, שיהיה לי ממש כמו חול. זה הכל. לתוך, לא צריך ללכלך כלים מיותרים, אני שופכת 50 גרם חמאה. ומערבבת שכל השערות כדאיף ייגעו בחמאה. ממש לא לוותר על שום... הנה, זה הכל. מה שאני עושה עכשיו, אני לא... יש גושים, ברגע שאני שמה חמאה, נוצר גושים. אז מה שאני עושה, אני פשוט מפרקת את הגושים ומניחה אותם על המחבת בצורה כזו.
תכף אנחנו נהדק את זה טוב טוב טוב. חשוב מאוד להדק את ה... את השערות כדעיף למחוות, שתהיה שכבה מאוד מאוד דקה. טוב טעם מתאימה? לא, טוב טעם לא, לא הייתי שמה טוב טעם, ממש לא הייתי שמה טוב טעם. לא יודעת, אפשר לערבב גבינות נטולות טעם, גבינה, אנחנו צריכות גבינה ללא טעם שהיא תהיה קשה, כי אנחנו שמים את זה על הגז למעשה, והיא צריכה להיות מותחת. היא צריכה להיות נמסה פשוט בחום. מה שאני עושה עכשיו, שימו לב, אני עוטפת את המחוות בניילון נצמד. אני עוטפת את המחוות בניילון נצמד. מה שאני עושה עכשיו זה הידוק. הידוק חזק של השערות כדעיף למחוות. אפילו בעזרת, אני יכולה להשתמש בכוס. היא צריכה להיות ממש מעודקת. אחרת היא בורחת, ואחרת היא מתפוזרת, וזה לא טוב. פשוט להדק טוב טוב על מחוות. בואו נראה אם זה בסדר. יופי. אחרי שהדקתי טוב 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 טוב, מה שאני עושה עכשיו, תראו איזה יופי, זה מעודק טוב. אין לי חורים, חשוב שלא יהיו חורים. אתם יכולים להכין את הכנפה גדולה, קטנה. אני במספר 3 בבית, אז מספיק לי כנפה קטנה. אנחנו רק ננקה פה טיפה. יופי, נשטוף ידיים. ונמשיך. יש לי פה את הגבינה הזו, תראה להם את הגבינה. איפה היא? הנה פה. גבינה פשוט קשה, נטולת טעם. קוראים לגבינה הזו גבינת ברינזה של צאן, 16% שומן. את הסירופ אני כבר מקבה, הוא נעשה לי סמיך. יש פה מי ורדים, יש פה מים, סוכר וחתיכת לימון. את הגז כבר אני אתחיל להדליק. לא זולה. הגבינה לא זולה, נכון. בואו, אם יש שאלות, אתם יכולים לרשום ואני אענה. יש פה בערך, בואו נראה כמה, בערך כוס. כמה שצריך. כוס, כמה שצריך, כל אחד שישים לפי טעמו אישי. יש כאלה אוהבים יותר, יש כאלה פחות. אנחנו רק נסדר את הגבינה שהיא לא תיגע במחוות. כי אחרת יהיה ריח של שרוף והיא תשרף וזה לא נעים. שהגבינה לא תיגע, לעזוב מעט. שוליים. בדיוק, לפתוח שוליים פה ולשים במרכז. זה הולך להיות טעים. לימורי. לימורי, בואי תאכלי כנפה. שלוש. בואי תאכלי כנפה. תביאי דוד ובואו לאכול כנפה. אז ככה, סידרתי את כל הגבינה מסביב לכנפה, כשעזבתי שוליים. עזבתי שוליים, ותכף אתם תבינו למה. את כל המחוות אני מניחה על גז. שימו לב, שמתי על גבוה. שמתי על נמוך, על הגז הגבוה פשוט הלמחתי. מבורך, תוכלי לרשום את המתכון של מלבי וגם סחלב. לא מזמן העליתי לייב גם לסחלב, גם למלבי. אתם יכולים לרשום בגוגל.
דרך אגב, יש לנו קבוצה חדשה, מאסטר מתכונים. כל אחד, אני מנהלת את קבוצת מאסטר מתכונים, כל אחת יכולה לפתוח ספר משלה, ספר מתכונים משלה, ללא שום התחייבות, ללא שום דבר, פשוט מעלים מתכון, אנחנו רוצים שזה יישמר. זה הכל. אז תכנסו למאסטר מתכונים ותיהנו, באמת תיהנו מהקבוצה הזאת. יאללה, אני אבוא, לימור, שימי מים, אני באה. שימי מים, אני באה, אני אבוא עם הכנפה. יש לי פה פיסטוקים גם, קניתי פיסטוקים תכונים, ככה לקשט את המלבי. יש לנו גם גלידה, אנחנו נשים גם גלידה מעל, נכון? ויש לי פה תה עם ננה. תה עם ננה הולך יופי עם גלי חום. זהו, אז... כמה זמן? תכף אנחנו נבדוק יחד. אנחנו נבדוק תכף יחד את הכנפה. אנחנו לא נוגעים בו במשך לפחות 5 דקות. ג'קי, אני מכינה כנפה. כבר הכנתי אחד, למען האמת, הם כבר אכלו. והם רוצים עוד אחד, אז אני מכינה עכשיו... אנחנו לא נוגעים במחוות עד שאנחנו לא רואים את הגבינה טיפה מותחת. בסדר? פשוט לא לגעת בזה. יש לי פה את הסירופ של הכנפה שהוא כבר מוכן. יאללה, יש שאלות? אני מול הטלפון. יש שאלות? אני רואה את השערות מתחילות טיפה להיות חומות. אני לא נוגעת. אולי טיפ טיפה בשבילכם, כדי שהשידור יהיה קוצר, אני טיפה יגביר את האש. אז אמרנו ככה, יש לנו שערות, חופן שערות כדאיף, 50 גרם חמאה, תלוי בגודל של הכנפה. בהתאם לזה תשימו חמאה, לפי הכמות של של השערות, תוסיפו חמאה, תעדקו טוב טוב לתוך מחוות, אין צורך ללכלך כלים אחרים, ישירות לתוך מחוות. הידקנו עם ניילון נצמד ואפילו כוס. ערב טוב לכל המצטרפות החדשות. הידקתי טוב טוב את השערות כדאיף למחוות ושמתי אותה על הגז. יש לי פה את זה, שזה צבע לסירופ. זה מה שעושה, אתם יכולים גם בלי, אתם יכולים גם בלי. הסירופ שאני שמה הוא צבע כתום. הוא הופך את הכנפה, את הרוטב, עוד מעט אנחנו נשים אותו יחד. תקנו את זה בשווקים או בכל חנות לתבליני אפייה. יש לנו פה מי ורדים שנכנס לתמצית, וגבינה אמרנו מיוחדת לכנפה, קשה ללא טעם. בואו נראה. סליחה רגע. בואו נראה. הנה, היא מתחילה להיות מותחת. אנחנו, כשאנחנו נהפוך את המחוות, אז כל הגבינה תתפוס את החום. זה אותם, אתה מבין? זה אותם את השערות. אתם תראו לבד שהשערות פה מתחילות להיות חומות.
ואפילו אם טיפה טיפה נשרפו לי, אבל לא נורא כי הגברתי את האש. אתם תשימו את זה על אש נמוכה בסבלנות. אני גירדתי, תרשמו לכם את השם הזה, גבינת ברינזה, צאן 16%. היא מתאימה מאוד מאוד לכנפה. למה זה? נו. תסתכלו את הצבע. תסתכלו את הצבע של הכנפה. אפילו נשרף לי בגלל שזה... בוא נהפוך את הכנפה. אני מקבעת האש. מה שאני עושה, אני שמה צלחת. הופכת את הכנפה. תכף נסדר אותה יפה. הופכת את הכנפה. נשים אותה באמצע. תראו זה יופי. מה שאני עושה עכשיו, אני לוקחת את הסירופ ושופכת. על כל הכנפה לשפוך. זה הכל. שכל הכנפה תקבל את המתיקות. צבע מדהים. תודה רבה, תודה. בואו נקשט קצת בפיסטוקים. מי ורדים. מי ורדים, 2-3 טיפות, אין צורך ביותר. מי ורדים הוא מאוד דומיננטי. אז להשתמש ממש במעט. תכף אנחנו נחתוך גם את הכנפה. אני בדרך כלל שמה על הגבינה עוד שכבה של שערות כדאיף. ככה אני יודעת, ככה הכנתי שנים. אבל אמרו לי שזה טעות, אבל זה מאוד טעים כשיש שערות כדאיף גם למעלה. זה הכנפה. לבנוש, בואי מאמי, בואי, את מוזמנת. שימו לב, תודה רבה מעיין, תודה רבה מעיין, תודה יקרה. זו הגבינה. אתם רואים? ברינזה, ברינזה, צאן, 16%. היא מתאימה לכנפה. תודה רבה קרמית, תודה רבה לכולם. שימו לב, רגע אני אקח שלוק לפני של תה. תודה. אתם רוצים שאני אשים על זה גלידה? בואו נשים על זה גלידה, נתפנק בגלידה. אל תצלם את המכסה, אני לא רוצה לתת שום פרסום לחברות. גלידה פיסטוק. גלידה בטעם פיסטוק, כן. נתקע לי, לא נורא. רגע. זה הולך ישירות לחייל שלי שבחדר. שוקולד לא נראה לי שזה מתאים, נסתפק בכדור אחד. בחלבי כשר, הכל כשר. מה, הכל כשר, ברור שהכל כשר, ברוך השם. אנחנו באנו וגדלנו ועם ערכים ועם... תסתכלו מה שהולך פה. שימו לב מה הולך פה. לי לא מדבר מתוק, אז ככה שטוב. הנה משה כבר אוהב. טעים. טעים, בטח. זה את. לא, אני לא. אני לא אוכלת דברים כאלה. יופי. זה הכל. זה כנפה. באהבה ריקי, באהבה גדולה. ככה, אמרנו שזה יהיה לייב קצר. שימו לב איזה כנפה. כל מדהים, כל טעים, נכון משה? מדהים, בינתיים. הנה החייל הגיע, בוא, חייל צ'יק. מה את לוקחת מהכנפה? מה את לוקחת ביס? אסור לי גם לקחת ביס. טל, בתיאבון רושמים לך. תודה רבה. זהו, בוא, אבל בוא. תודה רבה. תודה רבה, תן לי לסיים את הלייב. טל. טל, תגיד שלום לצופים. טוב, טל רוצה לקחת את הכנפה, אז רגע, טל.
תודה רבה, מעיין מעיין, תודה יקירה. זה הכנפה, תכינו ותהנו. אתם יודעים מה יש בפנים, זה הכי חשוב. שאתם קונים דברים, אתם לא יודעים מה יש בפנים. חשוב מאוד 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 להכין בבית כל דבר, לא להתפשר. ונקי, זה הכי חשוב שזה נקי. נקי, ואתם יודעים מה הכנסתם. תודה רבה, שרלה. זהו, יקרות ואהובות, יקרים ואהובים. הנה, עוד אחד. שנייה, תנו לי את הלייב. חוצפנים. תודה רבה לכולם שהייתם. סופה שנעים. נו, סופה שנעים, שיהיה ערב טוב. הנה, ג'וסלין הצטרפה. ג'וסלין, את מפסידה, כנף... זה הכל. אז אני אסיים בערב נעים וחמים. עכשיו נחליף לך צלחת, לא בעיה. הנה, החליפו לי כבר צלחת. הנה, אני מצטרפים חדשים ואני רוצה להראות להם את הכנפה. אז הנה, כנפה עם גלידה. מה יותר טוב ממשהו חם וגלידה ליד? חם וקר זה שילוב הרי מנצח. תודה, תודה רבה, תודה לכולם, תודה. זהו, תכינו, תהנו, שיהיה ערב טוב. ככה אמרתי, אני יעלה ללייב, כי באמת ביקשו פה המשפחה, ואמרתי, אני אראה, כי הרבה הרבה מבקשים לראות. אז הנה, בקלי קלות, 5 דקות, תודה רבה רחל. ב5 דקות עבודה יש לכם כנפה ביתית, טעימה, ואתם יודעים מה יש בפנים, זה הכי חשוב. אז תכינו ותהנו. תודה רבה, יקרה שלי, תודה. פרח, תודה מאמי, אליסה. כן, אתה יכול לקחת את זה לטל. זו הגבינה, אני חוזרת, תצלמו לכם. תעשו לכם צילום מסך שתוכלו לקנות את הגבינה הזו. היא קצת יקרה, אבל לא נורא. זה הכל. וואו, הוסיפו פה גלידה, אני רואה. טוב, לא הסתפקו בכנפה. תוספת של גלידה יש פה. אז זהו, אז שיהיה ערב טוב, ובשורות טובות, אמן, לכולם.